אחת המידות שאנחנו מתמודדים איתה הרבה מאוד במשך החיים שלנו, זה מידת הכעס. לפעמים אנחנו כועסים על האישה, על הילדים, לפעמים על ההורים. אם במקרה כולם היו בסדר, אז תמיד יש מישהו בעבודה או בלימוד שלא בסדר. אם גם פה היה איזה סייעתא דשמיא מיוחדת, וגם הם היו כולם בסדר, בדרך כלל נתניהו אפשר לכעוס עליו. אם באותו שבוע נתניהו בסדר, אז נכעס על פוטין. ברוך השם, יש 7.8 מיליארד אנשים בכדור הארץ, תמיד נמצא מישהו לכעוס עליו. הרב דסלר בספר מכתם אליה אומר, נקודה מאוד מאוד עמוקה, אומר, יש שורש פנימי למידת הכעס. מהו השורש, השורש הפנימי למידת הכעס? שאנחנו לא מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. רק לא נעים לנו ישירות לבוא אליו בטענות, אז אנחנו מוצאים מישהו להלביש עליו את הכעס. אבל אומר הרב דסלר, באמת הפנימיות של מידת הכעס זה אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כביכול אנחנו אומרים שלא תמיד הקדוש ברוך הוא בסדר איתנו. לתקן את מידת הכעס זה לתקן את השורש הפנימי. שהקדוש ברוך הוא לא רק שהוא בסדר איתנו, אלא כל מה שהוא עושה בבריאה, משורשה, מתחילתה ועד סופה, וכל המאורעות של העולם, בלי שום יוצא מן הכלל, שזה כלל שאין לו יוצא מן הכלל, כל מן דוד רחמנא לטעבוביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה הכל לטובה, לטובתנו הנצחית. גם שלפעמים אנחנו מצטערים או לא מצליחים, גם זה לטובתנו. בסוד ההנהגה, בפנימיות ההנהגה. כיצד אנחנו זוכים לתקן את זה? כיצד אנחנו זוכים לתקן את ההקפדה הפנימית שיש לנו בתוכנו על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו דבר נפלא. להתחיל לראות את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. ולהגיד לו תודה. לא רק להגיד תודה, לא רק סתם ככה להגיד תודה, אלא לפני שאומרים תודה להתבונן. שבאמת הקדוש ברוך הוא נותן לנו כל כך הרבה בחיים שלנו, בין בגשמיות ובין ברוחניות ובין בנפש ובין בממון ובכל כל כך הרבה תחומים הקדוש ברוך הוא נותן לנו, משם נתחיל להתבונן בטובות, בחסדים, בשפע, בסייעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ולהגיד על זה תודה. וצריך להגיד תודה, אבל אחרי התבוננות קצרה. זה לא צריך להיות יותר מ3-4 דקות כל יום. להתרגל 3 דקות, להתבונן בטובות, בחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, ולאחר מכן עוד דקה, דקה וחצי, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה על כל מה שאתה נותן לי. זה יוליד בתוכנו גם את ההבנה ואת ההתבוננות לראות שגם החסרונות הם לטובתנו. כי לפעמים בשבילנו, בשביל הטובה שלנו, הקדוש ברוך הוא יודע, אם אני אתן משהו לאדם הזה, אפילו אם אנחנו רוצים את זה, אבל הקדוש ברוך הוא יודע שאם הוא ייתן לנו זה יהיה בסופו של דבר יתהפך לא לטובה, לא לטובתנו. לכן התיקון של מידת הכעס בפנימיות, שהכעס, השורש של מידת הכעס זה הקפדה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה לי את זה? להתרגל לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו תודה.